לפני הפרסומות ראינו את הפדיחה שקרתה באולפן שישי ודיברנו על הבעיה שעמית סגל לא יכול להצטלם בערב שישי, ואני בטוח שבמהלך הפרסומות כולכם שאלת את עצמכם רק שאלה אחת, אם צריך עמית סגל לא דתי, מה רע ביעקב ברדוגו? הנה מה שרע. 5 ימים אחרי הצגת תוכנית המאה של טראמפ, תקשיבו לברדוגו, מסביר בתוכנית שלו עם ירון וילנסקי בגלי צהל, למה ישראל תחיל ריבונות על יהודה ושומרון עוד לפני הבחירות. תשמע, הנשיא טראמפ, אני אומר לך, לא ייבחר מחדש, עם כל הכבוד זה גם סיכון גדול שלו, אם הוא יתקע מקל בגלגלים לישראל, האוונגליסטים, אני עוקב אחרי הרשתות הזרות. הוא לא ייבחר? אני אומר לך שהוא לא ייבחר. מה אתה אומר? אם הוא יתקע גלגלים, אם הוא יתקע מקל בגלגלים של ישראל, האוונגליסטים זועמים, יזעמו עליו. מה אכפת לך שטראמפ יתקע לישראל בקלות בגלגלים? מתנחלים יכולים להשתמש במקלות האלה להרביץ לחיילים? היום אנחנו כבר יודעים, טראמפ לא אישר לביבי לספח מטר רבוע מהשטחים לפני הבחירות, למרות הפרשנות של ברדוגו, ולמרות שהמתנחלים קראו על שם טראמפ ישוב. מעלה אדומים. אבל מה שמעניין בקטע ששמענו עכשיו זה שברדוגו בטוח שטראמפ לא יעצור את הסיפוח. למה? כי האוונגליסטים יזעמו. ואיך ברדוגו יודע? כי הוא עוקב אחרי הרשתות הזרות. יפה מאוד. רק בעיה אחת קטנה, תקשיבו מה אותו ברדוגו אמר בתוכנית אחרת בגלי צהל חודש קודם. אני אגיד לך את האמת, אני עוקב, אני לא מבין אנגלית, אבל אני מסתכל על הטלוויזיה בארצות הברית, על הטלוויזיות האמריקאיות, אני מסתכל עליהם, לא מבין כלום מה הם אומרים, אבל אני רואה לפי שפת הגוף של הדמוקרטים והליברלים שם, אני רואה איך הם תוקפים את טראמפ, אני רק רואה את התנועות גוף שלהם, כי אני לא מבין מה הם אומרים. תשמע, אני מבין מה אתה אומר. אתה אוהב את ביבי, אבל לא מבין אנגלית. בגלל זה, כשכולם מתפעלים בנאומים של ביבי באום, אתה מתפעל בתנועות האגן החושניות שלי. או שאתה אוהב את ביבי, או שאתה חייב לפרגן לו, כי ביבי הכניס אותך לגלי צהל לפי העדויות שפורסמו. ויכולת ברדוגו, בזכות ההישגים העיתונאים שלך, להיכנס בעצמך לגלי צהל, אבל היה כתוב על הדלת פוש. אני כמובן נחס וחלילה לא צוחק על אדם כי הוא לא מדבר אנגלית, אבל לנתח בגלי צהל את היחסים המורכבים בין האבנגליסטים לטראמפ, לישראל, הפלסטינים, רק על סמך שפת גוף, אתה עושה צחוק ברדוגו ממאות אלפי המאזינים שלך. אז כדי לשמור על התדמית של גלי צהל, תחנה שאני מאוד מאוד אוהב, זאת הרשימה שלנו הערב, 10 סימנים שלפיהם יעקב ברדוגו יכול להבין מצפייה בטלוויזיה שהאבנגליסטים כועסים. ליאור יעזור. 10 סימנים שלפיהם יעקב ברדוגו באמת יכול להבין מצפייה בטלוויזיה שהאבנגליסטים כועסים. נתחיל בראשון. מספר 2. מספר 3. מספר 4. 10 סימנים שלפיהם יעקב ברדוגו באמת יכול להבין מצפייה בטלוויזיה שהאבנגליסטים כועסים. מספר 5. מספר 7. מספר 8. מספר 9. יעקב ברדוגו יכול להבין מצפייה בטלוויזיה שהאבנגליסטים כועסים. מספר 10.